אוקיי, תמונת מצב. זה הסלון. הבנות עובדות במרץ. נכון, אתם עובדות במרץ? וואו. שלום דוד. זה המטבח. שרה, הכל מסודר? אוטוטו, הכל יהיה מסודר. חיילים, אפשר להציג את החיילים פה? בוא, אדון חיילים, שר. רק רגע. בוא תראה את החיילים. החיילים רגע, פה. רגע, יש פה חיילים. החיילים. זה ארון של אסף, המוקטייל. ופה זה לאורחים, רבותיי. טוב מאוד. אז תבואו לבקר. ופה זה יהיה... ביי בינתיים.